ענת איתום, סף שיש, חצוי, פרופיל מתכת, ביצוע שיפור החיצוני, מריחת סיקה 107 איתום צמנטי. תכף אנחנו מיישמים פריימר בוטילי, מדביקים פרד בוטילי עם רשת, עם לבד, לאחר מכן שכבה נוספת של סיקה על הכל, וניתן להתקין את הספים. 100% הצלחה. תיאום נוסף שאנחנו מבצעים לאחר הפריימר בוטילי, מניחים סרט בוטילי עם לבד בצורה של 90 מעלות כמו שאתם רואים, עם סגירה בפינה, עם כל מה שצריך, מגהצים אותו, זה שלא יהיה ניתוק בין הצמנט לברזל כי הם לא מתחברים ביניהם. סרט גמיש, עושה את העבודה, עליו נותנים מריחה של איתום צמנטי וגורם לשלימות בכל האיתום, גם כשמניחים את הסף של השיש האיתום הצמנטי תופס, נתפס על הלבד. כמו שאתם רואים, פותחים מגרעת שהשיש ייכנס בפנים, שכל המים שיורדים על הדופן, כל המים שיורדים על הדופן יורדים על השיש, יוצאים החוצה. פה הכל יהיה סגור אטום, המים אין להם איפה ללכת, יוצאים החוצה. כמובן אני אציין שוב פעם שחייב להיות שיפוע מהנקודה הפנימית כלפי חוץ. אני אראה לכם את זה מהצד ככה שתראו את השיפוע. כמו שצריך, בהצלחה לכולם.